כמויות עצומות של אנשים, אף אחד לא יכול לצאת מהיר, אף אחד לא יכול להיכנס מהיר, כולם יושבים פה עכשיו. שלום, אנחנו ממשיכים לעקוב אחרי מתקפת הטרור בארצות הברית. 3 מטוסים נחטפו והתרסקו, 2 במגדלי התאומים. מטוס נוסף התרסק בפנטגון. גיל תמרי. בעצם מה שקרה בשעה האחרונה, אנחנו ראינו 3 מטוסים שמתפוצצים כמעט אחד אחרי השני. מטוס ראשון ושני מתפוצצים במגדלי התאומים בניו יורק, והמטוס השלישי מתפוצץ בפנטגון. זו תמונה שאנחנו רואים אותה כרגע. אתם יכולים לראות איתנו ביחד את העשן הרב, אולי הבניין, אני לא רואה כרגע את שני הבניינים, אבל אחד מהם פשוט התמוטט. גאולה, כרגע מתמוטט גם מגדל התאומים השני, הוא פשוט קורס לנגד עינינו. תסתכלו על התמונות, בניו יורק קורס בשנייה הזו מגדל התאומים השני. אם אני רואה נכון את התמונות, כן, זה מגדל התאומים השני פשוט קורס גם כן בניו יורק ברגע הזה, וגל הדף אדיר ברחובות.